אז אני אורלי כהן, אני אחת המייסדות של המפלגה הזו. אני התחלתי הרבה שנים אחורה להתעניין בדמוקרטיה ישירה. אני נתקלתי ביוון העתיקה, בשיטה המקורית, והבנתי שהרעיון המקורי היה דווקא טוב, ושקיפלנו אותו למעשה לאורך השנים. והיום יש לנו טכנולוגיה שאפשר לחזור למקור וליישם אותה, לא רק גברים, כמו שזה היה במקור, אלא להשתמש גם בנשים. ולהחליט אנחנו על חוקי מדינה, התנהלות מדינה, הגדרות מדינה, ומשם התגלגלתי, אני לא אלאה אתכם, עד הקמת כל העם. אנחנו נתחיל את הערב, הפתח אותו קאי ז'אנה להסביר מעט על המפלגה, אני אחרי זה אסביר על הטכנולוגיה, ועמוס כהן יסביר על החוק הראשון שאנחנו רוצים לקדם. תודה אורלי. מינימייז. ברוכים הבאים קודם כל. זה תקטין בחזרה לצד המסך מרובה. מה זה? למה זה לא? למה לא רואים את זה טוב? מסך מרובה. הנה, ככה רואים טוב. אוקיי, אני פשוט לא יכול לגלול ככה, זה לא טוב לי. יכולה להגדיר לי את המסך ההוא מרגע? אתה יודע לסדר את זה? הנה המסך. טוב, אני אתחיל בינתיים ועמוס יסדר את זה. שמי גיא ג'אנה. המצגת הזאת, כתבתי אותה ממש בשביל הכנס הזה אתמול והיום. כתוב המציג גיא ג'אנה, אני אחרי שאני אציג את זה היום, יש לנו כבר 3-4 אירועים שיקבעו גם בפתח תקווה, גם בבאר שבע, גם בצפון. אנחנו מתחילים לראות אם אנחנו רוצים באמת הבחירות הקרובות שמתקרבות, ומה שקרה בעצם בסיפור האחרון של כן בחירות, לא בחירות, שוברים את הממשלה, לא שוברים את הממשלה, אלא לנו מורת עזרה. אנחנו ראינו בעצם שבמוניציפלי באנו לא מוכנים. ואם אנחנו רוצים לעשות משהו בבחירות, עכשיו אנחנו צריכים לשים את היד על הגז, את הרגל על הגז ולהתחיל לרוץ. אז המצגת הזאת היא תעבור אחרי זה לצוות תקשורת, היא תעבור עריכה, סדר, וכל אחד יוכל להוריד אותה ולהציג אותה בעצמו. כלומר, אם אני מציג אותה עכשיו, אני מציג אותה בפתח תקווה, אני אציג אותה בעוד כמה מקומות, כל אחד מכם יוכל להציג את זה בעצם לחברים שלי. אני אסתדר עם זה. אז כל העם, הקול שלך בכנסת. זה ממש לא טוב לי, עמוס. כל האנימציות שלך. תעלה את זה. מי אנחנו? טוב. כל העם מוקבע בעצם איפשהו מתוך מה שהתחיל ב-2011. המחאה החברתית. מתוך זה יצאה קבוצה, יש קבוצות שהתחברו שדיברו על דמוקרטיה חדשה. כי אחד הדברים שהבנו במחאה החברתית, שזה שאנחנו יצאנו לרחוב זה יפה, ואנחנו עדיין צריכים להגדיר מה אנחנו רוצים לעשות ולהילחם מה שאנחנו רוצים לעשות. ולא הייתה דרך בעצם לחבר את כל הפעילים. היה לנו מלא קבוצות, מלא אינטרסים, כל אחד בא וכל אחד צעק את מה שהוא רוצה, אבל באמת בא לנו איזה קו יסוד ש... כולנו יכולים להחליט על מה אנחנו רוצים לעשות ולא רק לצעוק נגד. ואז נתחיל כל מיני סופים של קבוצות שלא שונות, כמו התעוררות שאז הייתי בזמנו, כמו איידמוס. לאט לאט המפלגה הזאת, כל העם, חיברה הרבה מאוד קבוצות שדיברו על דמוקרטיה חדשה. אנחנו יוצאים תוך המחאה החברתית, והגיע הזמן לעבור לשלב הבא, שזה בעצם לעשות את השינוי. אנחנו תנועה. כי היינו תנועה. תמיד שואלים אותי, אתם תנועה, מפלגה, בשביל להנחיל שינוי כמו שאנחנו מדברים עליו, אנחנו צריכים לראות בכל הכלים האפשריים. אז אני אומר, ברוך הבא לכל אחד שאומר לי, אני רוצה להקים תנועה, תקים תנועה, אנחנו תומכים. יש לנו מספר תנועות שאנחנו רצים איתן, כמו אזרחים שקמה, ואנחנו מאוד תומכים בזה שנקימו. אנחנו מפלגה. כי בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים לעשות שינוי בכנסת, הכלי הפוליטי זה מפלגה.
אז עם כל הסיבורים של פילוג או לא פילוג, אנחנו רוצים על כלי פוליטי של מפלגה, שאנחנו קיבלנו מפלגת מדף, שנקראת מפלגת העם, הציונות החדשה, השם שלנו בתור רשימה ממה שאנחנו רוצים, זה מפלגת כל העם. אנחנו מתנהלים בדמוקרטיה ישירה. כשאומרים דמוקרטיה ישירה, אנחנו קודם כל מכירים אותה על עצמנו, כל ההחלטות של המפלגה, מה במצע, החזון, השם של המפלגה, החברים של המפלגה הציעו, אנחנו למדנו לבנות שיטות שבעצם מאפשרות לנו לכונן דעה משותפת. אז כל החלטה של המפלגה ומה שבעצם הנבחרים שלנו, הנציגים שלנו יריצו, זה מה שבעצם חברי המפלגה יריצו, יצביעו, יציעו, הנציגים תפקידם ליישם את רצון העם. אז דמוקרטיה ישירה זה אומר שאנחנו כבר עכשיו, אנחנו לא מחכים להיות שם, אנחנו כבר עכשיו עושים דמוקרטיה ישירה. אם אנחנו רוצים דמוקרטיה ישירה ברמה הארצית, ידבר את זה עמוס אחרי זה על חוק יסוד משאלי עם. מה זה אומר? העם הוא הריבון. אם אנחנו רוצים להגדיר שהעם הוא הריבון באמת, אנחנו יכולים, צריכים לתת לו את האפשרות לבטל חוקים שעלו בכנסת, שעלו כשכנגד רצונו. אנחנו צריכים לאפשר לו לחוקק. אנחנו צריכים להיות מיד על הדופק שמשנים לנו את החוקה או את חוקי היסוד. ולכן עמוס ידבר על הנושא הראשון שיעלה למצע שלנו להצבעות המצע, שזה חוק יסוד משאל עם, ויציג את זה בהמשך. אין המפלגה רואה את עצמה ימנית, שמאלנית, מרכזית. אנחנו באים להיות ענייניים. שמאל ימין, בסופו של דבר זה דיאלוג על מה הפתרון הנכון. מה הפתרון ומה הדרך הנכונה ללכת קדימה. אנחנו מעדיפים לדבר על האישיו ולא על העמדות שמאל ימין. אנחנו רוצים לדבר על פתרונות בכל קונפליקט שיש לנו פה. יש פה הרבה חברים מהמאבקים, אני רואה פה את איבר, אני רואה פה את נחום, אני רואה פה אנשים שבאים עם מאבקים שונים. בסופו של דבר כל מאבק, אחד מהדברים שאנחנו רוצים ללמוד זה ללמוד לפתור את הקונפליקט, שישרת גם גברים וגם נשים במאבק גברים ונשים לדוגמה עליהם, גם את השמאל וגם את הימין במאבק של השחיתות, אנחנו רוצים לדעת שיש דרך שהיא טובה גם לאלה וגם לאלה. דיברו איתי למשל על הפרדת דת ומדינה, ואני אומר בואו נעשה חיבור דת ומדינה. אין ביניהם הבדל במשמעות, אבל המהות צריכה להיות בואו ניצור דרך שמאפשרת לכולם לחיות ביחד מבחינתנו. אז אנחנו לא שמאלנים לא ימנים, ברמה של, אנחנו לא מדברים כרגע על ביטחון או שלום, אנחנו מתעסקים בנושאים החברתיים בעיקר, אני אדבר תכף מה המצע שלנו קורה בנושא הזה. אנחנו מזמינים את כל הקהילות והמגזרים השונים לכונן שיח חדש, שיח של פתרונות שייצר בעצם עתיד יותר טוב. בואו ניאבק על הפתרון ולא כנגד העבר, כי אנחנו למדנו להילחם נגד העבר, אני קורא לביבי עבר. אנחנו נלחמים תמיד נגד העבר, נגד העבר, נגד העבר. הגיע הזמן שאת האנרגיה שאנחנו מתעלים במלחמה נגד, ניקח אותה למאבק בעד. והמאבק בעד מתחיל אחרי שאנחנו מגדירים ביחד, בתור קבוצה, מה אנחנו רוצים לעשות. למה כל העם? השיטה הייצוגית לא עובדת, נקודה. אתם יודעים את זה, נכון? מה שקורה היום, כולם מגיעים, מאיפה שמגיעים, הם מבינים שיש פה כישלון. גם מצביעי ביבי יודעים שיש בעיה. והבעיה היא לא רק ביבי. הבעיה זה גם מי שהיה לפניו, גם מי שהיה לפני זה. תמיד כל אחד בא בתור זה שבא לכבוש את הרוח הגאון החדש, אבל בסופו של דבר הוא נגרר לאותה שיטה. השיטה הייצוגית פושטת הרגל בארץ, את זה אנחנו רואים, את הקהל שנוצר, בעולם היא כבר מפסידה בדרך החדשה, בדרך של הדמוקרטיה הישירה, שאנחנו נדבר עליה עוד מעט. אחת מהבעיות של מפלגות, אם תסתכלו על מפלגות, יש שלוש סוגי מפלגות היום. המפלגות שהן לכאורה דמוקרטיה, מפלגות הפריימריס, אתם מכירים, נכון? יש מפלגות של השליט, של לפיד, כחלון וכדומה, שזה אחד קובע, ויש למפלגות הסקטוריאליות. בסופו של דבר, על כל המפלגות האלה, לא משנה מאיזה חבר כנסת אתה, מאיפה אתה מגיע, משחקים אינטרסים. מימין, משמאל, ממרכז, משחקים אינטרסים, ולא משנה מה הצורת בחירה שאנחנו נמצאים בה. כשאני הסתכלתי על כל העם בהתחלה,
כל העם נכתבה ברמה של קודם כל אידאה, מה המטרה של כל העם בתור מפלגה. לטפל בתפיסה של איך מפלגות מתנהלות פה, כי אחד מהבעיות של, של היסוד שלנו זה איך שמפלגות בעצם בוחרות פעם בארבע שנים, או אנחנו בוחרים פעם בארבע שנים, נהיה שם ואז הם עושים בארבע שנים האלה מה שהם רוצים. המטרה שלנו זה שציבור המתפקדים של המפלגה תמיד יהיה עם יד על הדף. הוא יוכל להחליט כן, הוא יוכל להחליט לא. אין יותר שליטים. יש נציגים שתפקידם ליישם את הבחירה של הציבור. אז מה שאנחנו אומרים, קודם כל זה ביטול האינטרסים הזרים שמופעלים על חברי הכנסת, פתרון אחד שכל העם אמורה להביא. פתרון השני, חוכמת ההמון. אחד מהדברים שאני רואה בכל המאבקים, שיש המון המון פתרונות פה. מדברים על זה ששוק החינוך, שהחינוך מאפן, אבל אני רואה כל כך הרבה דיונים על חינוך, תפיסות של חינוך מתקדם מכל הכיוונים. וזה לא רק בחינוך, זה גם באנרגיה, גם בחקלאות, גם בדיור, גם בתחבורה. אין סוף פתרונות שיכולים להרים את המדינה הזאת למעלה. ואני תמיד שואל את עצמי, אבל למה זה לא נמצא שם? איפה החוכמה הזאת שיש להמון עם, עם שלל הפתרונות שאני תעשו חיפוש על כל תחום? תראו אין סוף דברים שאנחנו יכולים לצייר מציאות הרבה יותר טובה, למה זה לא בפנים? אז דבר השני שאנחנו רוצים להציע דרך המפלגה הזאת זה להשתמש בחוכמת ההמון. הציבור יציע הצעות, ההצעות הטובות ידלגו למעלה. כשאנחנו נראה הצעה טובה שמדרגת למעלה נעשה על הדיון מקצועי מסודר כמו שאנחנו למדנו לעשות, ואנחנו עושים את זה עכשיו בהרבה מאוד מפגשים שונים, ואז נעלה להצבעת חברי המפלגה בעד נגד. בואו ניקח את הידע מהציבור, את חוכמת ההמון מהציבור. להתעסק באישו ולא באיש. אני רוצה להגיד ככה שבתוך כמה שנריב נגד מישהו, אנחנו רק מחזקים את המישהו הזה. ביבי לא מעניין אותי כבר. אני כאילו כל פעם שאני כותב איזה מילה עליו אני מתבאס. בכלל לא האיש שפה. האיש הזה מה אנחנו רוצים לייצר פה במדינה. אז אני מבין שכאילו אפשר לנגח גם את ביבי ואפשר לנגח את גבאי ואפשר לנגח את כולם. אבל הם באמת לא העניין. אנחנו רוצים להתעסק בעיקר של מה שאנחנו רוצים להגדיר, כי ברגע שיש קבוצה שמתחברת סביב דעה, סביב חזון, סביב רעיון שהוא משותף, הם גם יעשו אותו. למה כל העם? כי התהליכים, המערכות, הכל כבר עובד. זה כבר בשל. זה לא סיפורים בעלמה. לפני שבע שנים שדיברנו, שבע דנים שנים שדיברנו על דמוקרטיה ישירה, היה את תנועת הפיראטים בגרמניה, שממנה התחלנו ללמוד קצת. אנשים, שאמרתי להם, דמוקרטיה ישירה, שיתוף הציבור, הסתכלו עליי בתור עזוי, חברי כנסת. חברי כנסת תרגלו אותנו החוצה. מה פתאום, איפה אתם באים אלינו בכלל? עכשיו, איך אומר לי חבר? בהתחלה הם יקראו לך עזוי, אחרי זה הם יתחילו להקשיב, ובסוף הם יעתיקו. אז הם כבר מעתיקים. אתם מעתיקים גם במה שאנחנו עושים, בתפיסות, וגם בדעות שאנחנו מייצרים. ואתם יודעים משהו? היה לנו ויכוח, כאילו לי ולאור, יום לברק, שפע, מעתיקים, לוקחים לי פה, ולוקחים לי פה, לוקחים לי פה. ואומרים לי את זה הרבה אנשים. ואני אומר, יאללה, קחו. אופן סורס. קוד פתוח, כמה שנשחרר מידע, שבאמת הציבור יגיד, זה מידע טוב, אנחנו משפיעים, בלי שאנחנו אפילו מתאמצים. ודעות שלנו הוקרנו על קירות של הפגנות, דעות שלנו נלקחו על ידי פוליטיקאים שהציבו אצלהם באג'נדות, תוכניות שאנחנו בנינו, ואנחנו כבר משפיעים היום בלי להיות בכלל. למה? כי הכל פתוח. הכל אופן סורס. דמוקרטיה אמיתית, כשמדברים איתי על מהפכה, אז אני אומר, אתם רוצים מהפכה, זה נחמד שנלך ונשרוף את הכנסת, אני בעד, אני ממש בעד, אבל מה עושים יום אחרי? מהפכה צריכה להגדיר היום את המהפכה הדמוקרטית שיכולה להוביל בעצם בסט של מהפכות שונות שאחרי זה יסדרו לנו את החיים. אז היום כרגע אנחנו מדברים על המהפכה הדמוקרטית דרך המפלגה הזאת. זה הקול האמיתי של כל מתפקד, כל חבר מפלגה שמצטרף ומתפקד, ויש פה אנשים שהתפקדו ואנשים מתפקדים עכשיו, הגז הזה מתחיל לזוז, יש לו את האפשרות להיבחר, יש לו את האפשרות להשפיע, יש לו את האפשרות להציע הצעות חדשות, יש לו את האפשרות להחליט.
אז זה הכל בעצם, זה הכל האמיתי של העם בכנסת. והדבר האחרון זה רק עניין של זמן. אז קצת אני אשר צד. זה לא משנה מה נגיד, מה נעשה, זה רק עניין של זמן עד שהדבר הזה יקרה. עד שנעבור דמוקרטיה שמנהלת דרך הדיגיטל, זה עניין של זמן, כי זה קורה כבר בכל העולם. כי פעם שהייתי מרצה, אני מספר את הסיפור הזה שהייתי מרצה בהתחלה של האינטרנט בג'ון פרייס, על מה זה בעצם אינטרנט, היה לי שקף שדיבר על העתיד. ובשקף הזה הייתי אומר, בעתיד כולכם תקנו באינטרנט, יהיה בנקים באינטרנט, הסופרמרקט יהיה באינטרנט. ואנשים אומרים לי, מה, אנחנו נוציא את הכרטיס לאשראי שלנו? באינטרנט? אז כולם קונים בלק מנדיי, סייבר מנדיי, סייבר פריידיי, ואני לא יודע מה, מוציאים, והבנקים באינטרנט, כולם, הכסף שלהם מושכים מהאינטרנט בבנק. אז מה נשאר לנו? להעביר את הפוליטיקה לאינטרנט? זה לא יעבור. זה רק עניין של זמן וזה קורה בכל העולם. זה קורה בכל העולם, מקום אחרי מקום, אנחנו רואים שבעצם עולה הדמוקרטיה ישירה, מפלגות של מחאה, מחאה, קבוצות מחאה, שבאמת עשו משהו, הם הרימו והכניסו מפלגות של מיוחד ישירה לפרלמנטים. וזה קורה בהרבה מקומות. ומה שאני רוצה להגיד, שאיש פיוט זה לעשות אותו דבר, פעם אחר פעם ולצפות לתוצאה שונה, אני רואה שאתם לא רואים את זה, אה? אז כן, אומרים לי, בואו נצביע עכשיו לגנץ, בואו נצביע איך קוראים לך? זה שאני אוהב שלי, קשור שלי. לוי אבוקסיס. בואו נצביע לבוגי. פשוט הייתי קשור של בוגי, אז יש לי סנטימנט אליו כל הזמן, ואומרים לי, מה בוגי אבל? ואני אומר, רגע, אבל מה חדש? אז מה? נביא עוד נציגים? מה? כאילו, אתם לא שמים לב מה קורה בתקשורת? איך התקשורת מעמידה לכם את הפוליטיקאים? בונה לכם את הפוליטיקאים שאתם רוצים שהם יהיו כאילו לא אחד אחרי השני, אבל אף אחד מהם לא מביא דרך חדשה שיכולה לדבר בשיטה. אז אנחנו נבחר עוד פעם בעוד פוליטיקאי, בעוד מפלגה כזאת, בעוד מפלגה כזאת, ולא משנה מי השם. כולם אנשים מדהימים. אבל כולם לחיצים. אין אחד שהוא לא לחיץ. כשאומרים לי, אנחנו סומכים עליך, כשאומרים להם סומכים עליך, אני אומר, אל תסמכו עליי, אי אפשר לסמוך עליו בן אדם. אל תסמכו עליי, באמת, אני אומר, עכשיו אף אחד שלא יסמוך עליי. כי אם מישהו יעיין לי על הילד עושה, אני לא יודע איך אני אגיב. ואף אחד לא יודע איך יגיבו שיפתחו עליו תיקים, ושימו לב מה קורה. הרי כאילו, מה המלחמות שיש להם? פותחים תיקים על האבא, על הסבתא, על האמא, על הדודה. אין בן אדם שהוא לא לחיץ. וכל אחד שנכנס לקטע הפוליטי, מה קורה? כבר מתחילים התחקירים עליו. כולם רוצים לדעת מה, מאיפה ולמה. אז הוא כבר מגיע לאיזו עמדה שבראש, אין סיכוי שהפוליטיקה תהיה נקייה. היום שבאים אליי אנשים, בא אליי עמנו היום, אמר לי, אני יש לי, הביא לי הצעה מדהימה. מה אמרתי לו? צריך לעלות בסופו של דבר להצעה, למשאל החברים. אני לא יכול. כל אחד ממי שירוץ במפלגה פה, הוא יצטרך לעבור הבנה שהוא יצטרך להצביע לפי ההחלטה של הציבור. ומי שלא יצביע ככה, אני לא יודע, אין מושג, אין חוק שיכול לעצור אותו, אבל יש לי אותי, את רפי רותם, לזה שאנחנו מספיק ארסים בשביל שלא אלוהים. אבל מי שנמצא במפלגה יצטרך להצביע את מה שהציבור של המפלגה רוצה. לעצור את המחלה, לטפל במחלה ולא רק בסימפטום. הדמוקרטיה הישירה מתפשטת בכל העולם. כל העולם, אם לפני 7 שנים חיפשנו את גרמניה ולא ידענו עכשיו שאנחנו לבד בעולם, פתאום, אחרי שפיתחנו פה מערכות, פתאום גילינו שהספרדים כבר נכנסו לפרלמנטים. אנחנו עובדים על המערכת הספרדית היום. רק המערכת הספרדית שאנחנו עובדים עליה, שימו לב, ב-90 מיליון משתמשים ברחבי העולם, מדינות, עיריות, מפלגות, זה בעצם משהו ש... היום הורדתי מתוך האתר שלהם, סגנתי מתוך האתר שלהם. רק המערכת שלנו, שהברדנו ועשינו לוקליזציה, זה לא המערכת היחידה שאנחנו עובדים איתה, אבל זה עוד מערכת שאנחנו עובדים איתה. אבל המערכת הזאת שממש נמצאת אצלנו באתר היום, ותכף אנחנו נדבר על מצע שיתדף דרכה, יושבת 33 מדינות, ב-100 מוסדות, 90 מיליון
אזרחים שמשתמשים בה לקבלת החלטות. אני תמיד נותן את הדוגמה של תושבי מדריד, ששם יש דמוקרטיה ישירה. הנושא הראשון שהם הביאו ברמת חקיקה, זה היה להפוך את מדריד להיות עיר ירוקה, תוכנית חומש להפוך לעיר ירוקה. והדבר השני קיבלו בסאבווי. האזרחים יודעים מה הם רוצים אצלהם בעיר. אני מניח שאם זה לא היה התושבים, אז היה עובר איזה הקמת אסדת גז. אתם מבינים? האזרחים בסופו של דבר, עם כל הזלזול שאנחנו מדברים על זה שהציבור מטומטם, הציבור מטומטם כרגע. אתם מרחיקים אותו בעצם מהידע ומהמחשבה, אבל זה עניין שזמן עד שהוא ילמד, וזה מאוד קל ללמוד. אנחנו מראים שמאוד קל ללמוד דברים שנראים מאוד מאוד רחוקים לכולם. הטכנולוגיה כבר כאן. זה דוגמה מהמערכת שלנו, זה ממש מהמערכת. אבל היום יש, אנחנו עובדים על שניים, מערכת שפיתחנו בעצמנו טליפ, על הקונסול שהבאנו ועשינו לוקליזציה מספרד, צוות הטכנולוגיות שאולי תדבר תכף על המערכת קצת. מכל מקום, בכל מצב, טאבלט, טלפון, מחשב, מה? אתם מצביעים לאח הגדול, מצביעים להישרדות. אם יעבירו לכם את המידע על הגז, אם זה ככה או ככה, את הדעות, גם על זה תוכלו להצביע. ואני אגיד לכם משהו, גם אם מישהו יטעה, ברמת מחקרים על חוכמת ההמון, ברגע שעברנו כמות מסוימת של אנשים, הסטטיסטיקה הכללית אומרת שהתוצאה של ההמון תהיה הרבה יותר נכונה מאשר 4-5 פרופסורים שיושבים בחדר. ככה המחקרים של חוכמת ההמון מראים. אני אמרו שהם משהו. כל העם צציר הזמן, אוי אוי אוי, הכל נקטע לי פה. טוב. כל העם צריך הזמן. כל העם התחיל לעבוד מבחינת המפלגה עצמה ב-2015 חזי, שרשת המפלגה. סיפרתי לו על רעיון שנתתי בים, שאיך מפלגה צריכה להתנהל, ואז הוא אמר לי, גיא, תשמע, אולי תריץ את המפלגה. לא, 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 תקטין, זה בסדר. סגור את זה וזה היה טוב. כל העם התחיל לעבוד, חשבנו להתחיל להריץ את זה לפני 2015, הייתה הקדמת בחירות, ואז החלטנו לא לרוץ, כי זה נראה לנו שאנחנו רצים בלי כלום. בלי כלום, כי בשביל להריץ מפלגה כזאת צריך תשתית מאוד גדולה, זה לא מפלגה רגילה שאומרת, הנה יש לי עכשיו 5 פרצופים יפים, בואו נרוץ. אז המפלגה מ-2015, תסגור את זה, תסגור, תסגור, זה בסדר ככה. ההתחלה התחילה ב-2015, ממש התחילה הבחירות, שאז פשוט הגדרנו מה צריך, בנינו תוכנית אב, בנינו תוכנית מה צריך לעשות בו, תכננו, הגדרנו הגדרות של מה צריך לעשות בשביל שהמפלגה תרוץ, ואז הבנו שאנחנו צריכים מתודולוגיה, להביא תהליכים, תהליכים איך לקבוע החלטה. עכשיו אנחנו יושבים פה 40-50 איש בחדר, איך אנחנו עכשיו צריכים לארגן החלטה מעשרות, מספר עשרות בודדות? אם אני אשאיר אתכם ככה סתם כולכם, לא תהיה החלטה. אבל דרך כלים טכנולוגיים אנחנו יכולים, אז למדנו תהליכים, פיתחנו טכנולוגיה, בנינו תקנון, הגדרנו סעיפים לאורך השנים האלה שרשימה של לי שאני צריך למלא. יש לנו אתר אינטרנט, שתי מערכות, יש לנו המון סרטונים כבר, יש לנו אתר, יוטיוב, פייסבוק, לא יודע, אני לא יכול לעקוב אחרי כל הדברים שקורים עם הצוותים השונים. ואנחנו נמצאים במצב של יש הכל, ועכשיו צריך להחליט אם עושים עם זה משהו. חסר עדיין, עוד לא מושלם התקנון דרך אגב, התקנון חסר, נכון? לא נגמר כמה פרקים הצבעות על התקנון. אז לאורך השנים האלה, 2016, 2017, 2018, עד 2018 עד היום, ממש מילאנו את מה שנדרש בשביל שמפלגה כזאת תעמוד, ואחרי מקבלת מפלגה, הרישום שלה, החשבונות והכל, וזה המון עבודה. זה המון עבודה שחורה, סיזיפית. לכתוב תקנון, תחשבו שאנשים יושבים מפגש אחרי מפגש על תקנון. היום אנחנו ב-2019, שיש לנו חשבון בעם, יש לנו חזון, יש לנו פרויקט שנקרא אזרחים עובדים חוקה, שאנחנו משתתפים בו באוניברסיטה ואנחנו כותבים חוקה בפועל, דמוקרטיה ישירה, יש פה חברים משם,
אנחנו, יש את חוק יסוד משאל עם שכתבנו אותו כבר, יש לנו מטה מוניציפלי שקם, וכמה מקומות שהתחילים לרוץ שם, ויש לנו שת"פים וקהילות שמתחברות, ואין לנו מספיק כוח. אם עכשיו יש בחירות, אז אין לנו את הכוח הזה. אנחנו לא מוכנים. המפגש היום נועד לעשות בין איזה סטארט-אפ שאומר אפשר לרוץ או אי אפשר לרוץ. בואו נרוץ קדימה, כי זה תלוי בכם גם בעצם, ולא רק בנו. חזון כל העם. אם תיכנסו לאתר שלנו, יש את חזון המייסדים של כל העם. חזון המייסדים של כל העם זה לא חזון שמישהו אחד בודד. היה מפגש שנקרא 100 אנשים כותבים חזון, 100 אנשים באו והעלו רעיונות על 5 תחומים שונים. כנסנו את הרעיונות במערכת שנקראת The Leap, ואז קם צוות חזון שריכז אותו בזמנו, יואב ליפשיץ שלא נמצא פה, ונכתב לאט לאט חזון, ממנו יצאו 3 חזונות שונים, 3 או 3, חזון אחד, 3 חזונות. שמתי לב שמה שלא בסדר, אז 3 חזונות יצאו משם, רוב החזונות דומים, הייתה הצבעה, החזון מתעסק ב5 נושאים שונים, 1 זה דמוקרטיה, 2 זה כלכלת שפע, דמוקרטיה, אתם כבר מבינים מה זה אומר, 2 זה כלכלת שפע, אנחנו יכולים לייצר פה כלכלת שפע, אנרגיה מתחדשת, להראות מאכל, להתחיל להחיות לחקלאות, תחבורה, יש לנו אפשרות לייצר פה כלכלה חדשה שתאפשר בעצם שפע לכולנו. קידום החברה וערכי הקהילה, מדיניות של שיח ודיאלוג. אנחנו לא שמאל או ימין, אבל אנחנו כן אומרים צריך לדבר, צריך לדבר בפנים בין האנשים, פה בארץ, בין הקהילות בארץ, וצריך לדבר גם עם כל מי שמסביב. ומדברים עם החמאס היום, ומדברים עם זה היום, גם ככה מדברים, אז תפסיקו לדבר את השכל, דברו. מה יהיה מזה? לא יודעים, אבל כשמתחילים לדבר גם, הרבה מאוד מהרעשים, שמרעשי הרקע מתחילים להתעסק, הגיע הזמן לדבר. אז זה מה שהגדרנו. וכמובן סביבה. תיכנסו לאתר, יש לנו פשוט חזון, תוכלו לקרוא את כל החזון, שבעצם הוחלט ביחד. מבנה התנועה. שימו לב, שמתי פה מלא מעגלים. כל העם פיתחה מתודולוגיה שנקראת מתודולוגיית המעגל. כל הקבוצות שלנו מתנהלות במעגל, בצוות, בצוותים, במעגלים שעובדים ביחד בשיתוף. היום יש 3 גופים מרכזיים, ואלה הגופים כרגע המרכזיים שעובדים במפלגה. אחד, זה מטה המפלגה. מטה המפלגה זה מי שהמטה, הגוף שהקים את כל הדברים עליהם. הוא מחולק למספר צוותים. צוות טכנולוגיות, צוות תקשורת, צוות תקנון, צוות חזון שכבר לא נמצא כי הוא נגמר, צוות שטח, יש פה חברים צוות שטח, יש פה אנשים צוותים שונים גם שנמצאים פה. צוות שטטים שזה אבי ועמוס, יש צוותים שבעצם מרכזים את הפעילות של המטה, וזה הגוף שירים עליהם את המפלגה. היום יש רכז מכל צוות שמגיע לצוות שנקרא צוות תיאום, מכל צוות מגיע רכז לצוות תיאום, וככה הדברים מסתנכרנים, לפעמים יותר טוב, לפעמים פחות טוב, אל תשכחו שכולם אצלנו מתנדבים מהיום הראשון, אף אחד לא קיבל שקל במפלגה פה. אוקיי, שקל לאורך כל השנים מהמפלגה אף אחד לא קיבל, אפילו חייבת, המפלגה חייבת כסף גם לאנשים. אז יש פה רשימה של הרכזים של הצוותים שמצד שמאל אתם יכולים לראות אותם. המטה המוניציפלי, היה לנו לפני חודש בחירות, רצנו, ניסינו לרוץ, התעוררנו מאוחר מדי. 3 חודשים לפני הבחירות המוניציפליות נזכרנו שצריך להיבחר ולבחור, אז היה לנו תכנון לתל אביב, אספנו 200 חתימות, אספנו אפילו תרומות בשביל לרוץ, צריך איזה 50,000 בשביל לרוץ, וברגע האחרון מי שהוביל את הרשימה החליט שלא לרוץ, אנחנו מאוד כיבדנו את הבחירה שלו. אבל מתוך הריצה המוניציפלית יצאו לנו הרבה שיתופי פעולה. מפלגות שגם נכנסו ורשימות שנכנסו למועצות מסוימות, יש כל מיני כאלה שפנו לנו עכשיו להצטרף אלינו. לפתוח סיעה של כל העם עם המנדט שהם קיבלו. למה? תחשבו, זה עובד בכל כך הרבה ערים בעולם. זה שוס לכל מתמודד ברשות מוניציפלית להגיד לציבור של הבוחרים, אתם תגידו איך מסדר את העיר. אז פתאום אנחנו מקבלים את הפניות האלה, ויש את עמוס כהן ואת יהודה שמחקו את הנושא של הריכוז המטה המוניציפלי, ומתחילים להיות בכל מיני מקומות,
קשרים כאלה שמתחילים להיווצר, שמתי כרגע השמות שחלקם כן אמיתיים, לא, אבל זה קורה. החלק האחרון שעכשיו מתחילים לבנות זה המטה הארצי. המטה הארצי זה בעצם המבנה של הממשלה, כמו שאתם רואים, ואנחנו מתחילים לכתוב מצע משותף עוד מעט. מתוך הדבר הזה יש כמה דברים שרצים, אחד זה הנושא של החוקה. יש לנו דיונים של חוקה שאנחנו מנהלים, תומכים יחד עם אוניברסיטת תל אביב, מנהלים באוניברסיטה, והם משתתפים בהם וכותבים חוקה, חוק יסוד אחרי חוק יסוד. הגענו אזרחים פשוטים ופתאום עשינו חוקי יסוד. מתקנים את מה שקיים כאן. זה לא כזה מסובך, זה לא כזה בלגן. היה גם ג'אנר שם באחד המפגשים. אז מועצת העם התחילה להיפתח והמטרה היא לאסוף ולכתוב מצע משותף. רגע. זה שקף ככה. של מי אנשים בעצם? אתם לא צריכים לראות את זה, אורלי. רק בזכות האנשים. תמיד אומרים מי עושה את המפלגה. נכנסתי היום לאתר אינטרנט, לעמוד פייסבוק שלנו. יש כל כך הרבה אנשים שעברו, גזרתי פשוט תמונות שם ככה בסריה, ויש כל כך הרבה אנשים שעברו, ואתם יכולים לראות פעילויות ממפגשים שעשינו, מאירועים שעשינו, צוות שטח, פעילויות של צוות שטח שמשתתף בהפגנות ימי שבת, מייצר כל מיני בטים, היינו בגז, בכל מיני מקומות, ואנחנו מופיעים, פתאום רואים עוד שלט ועוד שלט ועוד שלט, והדברים האלה מתחילים לקרות בשטח. מפגשים של החוקה, הם רואים כל אלה סרטונים. אני לא ידעתי שיש כל כך הרבה סרטונים, פתאום אורלי שלך לי אמרה לי, תשמע, יש סרטונים, אני רק צילמתי, יש פה עשרות שיטורים של שעתיים, שעתיים וחצי, באוניברסיטה, שאנשים מדברים על החוקה. אז זו דוגמה. הם מפגשים של צוות לאום, או הצוותים של המפלגה. שימו לב, אתם רואים את כל הוידאוים האלה? זה שידורים ישירים של פגישות, של צוותים, כל צוות תקשורת, צוות טכנולוגיות, צוות... אם היינו צריכים להוציא את כולם כל יום לפגישה, זה היה סיוט, אנחנו נפגשים בשמונה בערב, יוצא לינק, טאק, אתם רואים, נכנסים לפגישות, אז יום ראשון יש צוות אסטרטגיה, ואחרי זה צוות תיאום, יום שני צוות תקשורת, יום רביעי, לא יודע, יש פלוס כזה של צוותים ככה, שכל הזמן עולים לינקים, ושימו לב, זה היה פגישות שככה מתנהלת המפלגה בעצם, אונליין, לא צריך לצאת מהבית. זה דוגמה. אתם רואים פה את החבר'ה מהמוניציפלית, אתם רואים למטה את כל המשתתפים? אנחנו משתתפים את זה בשידורים ישירים. אז אתם רואים כאילו מפגש, זה היה מפגש עם המוניציפלים, עם החבר'ה של תל אביב, שהגיעו לצוות תאום. אני רציתי להגיד לאורלי ועמוס, שני אנשים שבעצם, יש הרבה אנשים שדורמים פה. אני, כל אחד שנמצא במפלגה, כל אחד עשה משהו, אבל אורלי ועמוס, שתי ממשפחת כהן, ויש לנו עוד הרבה כהנים כאלה, ברכת כהנים גדולה כנראה. הם לא קרובי משפחה, אבל הם עושים עבודה שמגיעה להם, ולכל החבר'ה האחרים גם מחיאות כפיים למה שאני עושה פה. לאט, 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 מהר, מהר, מהר. כששאלו אותי איך נעשה את זה, בזמנו אין כסף, אף אחד לא ייתן לנו כסף, אמר לי תמיד לאט, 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 מהר, מהר, מהר. עכשיו, מה זה לאט, לאט, לאט? אנחנו בנינו מלא תאים, כי אני יכול לסרוק לכם בתוך המוח, כאילו אנשים שנמצאים איתנו מהצפון, מקריית שמונה, דרך שי גנון שלא הגיע עד אילת, במצפה רמון שהגיע גם על גפני, יש נקודות ותאים בכל הארץ שהם פזורים. הרבה נקודות כאלה שאף אחד לא מכיר כל כך אחד השני. ועכשיו הגיע הזמן של המהר. עכשיו, כל החבר'ה שבנו את המפלגה, כל החבר'ה שבנו את המפלגה, למרות שהם מדהימים, עכשיו צריכים גם את הגב של אנשים שיודעים לרוץ, כי עמוס לא יודע להגיד לאנשים בו עכשיו לאירוע, עמוס לא יודע לשתף. אנחנו לא יכולים להריץ את הרעש החוצה בעשרה אנשים האלה שעושים את העבודה היום-יום בשוטף. אנחנו צריכים עכשיו את הציבור שישתתף איתנו. ועכשיו זו הזמנה פתוחה לכולם. אז תחשבו רק מה יכול לקרות בעוד מספר חודשים. מה יכול לקרות בעוד מספר חודשים? תחשבו שאנחנו נכנסים לכנסת ויש חמישה חברי כנסת, חמישה מספיק. חמישה חברי כנסת שלנו עושים מהפכה בכנסת. ולו איזה הרעיון שהם
וכל המאה ו-15 האחרים יודעים, יחד עם המצביעים שלהם, שהחמישה האלה מצביעים מה שמתפקדי המפלגה מחליטים, ושזה לא המסחרה שיש להם. זה לא תביא לי, תיקח לי, תעביר לי מפה, תעביר לי משם. כשהחמישה האלה יעשו את זה, כל הציבור יתעורר, ככה זה קרה לכל העולם, נכנסו חמישה, והיום באיטליה יש לנו ממשלה של דמוקרטיה ישירה בספרד, בצ'כיה, מתחילים להיות סניפים שגדלים וגדלים וגדלים. חמישה אנשים זה מספיק. זה מה שאנחנו יכולים לקבל. אנחנו יכולים לקבל שבמקום שנהיה סתם ברחוב, גם יהיה כוח למה שאנחנו אומרים. תודה רבה. אנחנו היום ממשיכים לפתח אותה במקביל לקונסול שהבאנו מפרד. אנחנו מייעדים את הדליב בעיקר לרמה מוניציפלית. אבל המפלגה עצמה, וזו המערכת שאני רוצה להראות לכם, משתמשת בפלטפורמה שנקראת קונסול. אני אתחיל מהמתודולוגיה קודם. הרעיון הוא כזה, כל אזרח יכול להציע הצעה, כל אזרח אחר יכול להצביע על ההצעה הזאת. ההצעה הכי טובה עולה למעלה במערכת, ואותה אנחנו מעבירים הלאה למתפקדים שלנו, שתצבור תמיכה. ברגע שהיא צוברת תמיכה, אנחנו יושבים בשולחן הדיונים עם אנשי מקצוע, מביאים הצעה רצינית שנכתבת בחוכמת המון, מעלים את זה באופן סורס, בקוד פתוח למערכת, שכל אחד מכל מקום בארץ יוכל להעיר ולשפר. ואת המסמך הסופי אנחנו מעלים להצבעה האחרונה, למתפקדים שיאשרו. ברגע שיש הצעה שמאושרת בדרך הזו, אנחנו, זה החוק למעשה שאנחנו מעבירים. החוק הראשון שכבר עבר את התהליך הזה, זה חוק משאלי עם, שאנחנו רוצים לדבר עליו עוד מעט. ואני אראה לכם כמה זה פשוט גם המערכת. המערכת עדיין בפיתוח. מאוד קשה להשיג מפתחים פנויים על בסיס קבוע. זה הליך, אבל כבר הצלחנו משהו יפה מאוד. אז זו המערכת, היא נקראת מערכת כל העם, לא מצאנו לה עדיין שם נחמד. זה המודול הראשון, דיונים ציבוריים, הוא כרגע פתוח למעשה, אפשר להתחבר דרך פייסבוק גם, ולהעלות הצעות. אפשר להיכנס למערכת ולהצביע על הצעות קיימות. כרגע אני לא מחוברת, אבל בעיקרון, בשלב הזה הרמה היא פשוט לעשות לייק או דיסלייק, או להעיר הערה לתוך המערכת, להגיד, רגע, זה יכול להיות אחד אם יהיה משהו כזה וכזה. השלב הבא זה ההצעות. ברגע שאני רואה כאן בשלב הזה מה הכי נתמך, הוא עובר להצעות, שזה נראה ככה, זה שלב שצובר תמיכה. ברגע שהוא מגיע לאחוז מסוים מחברי המפלגה שתומכים ברעיון, הוא עובר הלאה. לדיון מקצועי. שנראה ככה, בדיון המקצועי כבר רואים את הטיוטות מתחילות להיכתב. אני אראה לכם לדוגמה, זו הטיוטה שכרגע הייתה על פרק 9 בתקנון. אפשר פשוט לסמן, שוב אני לא מחוברת, לסמן ולהעיר הערה ברמת המילה, רמת המשפט, והצבעות סופיות. זה גם שלב של פתוח למתפקדים בלבד, זה נראה ככה. בקיצור,
בקיצור, התוכן מופיע ואפשר עכשיו לבחור בין... כן, אפשר, כמו בהצעה הזו, לפתוח גם שאלה בתוך ההצעה, להגיד רגע, הסעיף הזה חלק חשבו ככה, חלק חשבו ככה, אז שימו לב שגם פה אתם יכולים להצביע בשתי אופציות. לא, זה הטכנולוגיה. אבל ככל
בשנתיים האחרונות למדתי את הנושא הזה, גיליתי קודם כל שאנחנו לא ממציאים שום דבר. לא רק שזה היה ביוון עתיקה, זה קיים היום בעולם, מתרוצץ היום משאלי עם מעבר לשוויץ, כולם מכירים את המקרה של שוויץ, אבל ברמה המוניציפלית זה קיים בכל 27 סטייטס בארצות הברית. ובעצם כשניגשנו לכתוב את ההצעה שלנו לחוק משאל עם, ניסינו ללמוד מה באמת הפגעות ומה קורה בכל מיני מקומות ולבנות איזה סינתזה מתהליכים שונים, תהליכים לפעמים די מורכבים. הקטע שבו אני מדבר עליו הוא נוגע רק לרמה הלאומית, הוא לא נוגע לרמה המוניציפלית, וצריכים לכתוב משהו שהוא גם עוסק ברמה המוניציפלית, כי ברמה המוניציפלית אנחנו גם היום ממליכים מלך לחמש שנים והוא קצת מגבלות עושה מה שהוא רוצה פחות או יותר. אז אנחנו כרגע התמקדנו ברמה הלאומית ובנינו הצעת חוק שיש בה ארבעה מרכיבים. המרכיב הראשון מדבר על חוקי יסוד. הוא אומר שחוק יסוד בעצם זה חוק שצריכה להיות עליו הסכמה לאומית רחבה, זה לא איזה חקיקה שרוב מקרי שחברי כנסת יכול לקבוע מה הוא חוק יסוד, אחרת זה לא חוק יסוד. לכן אמרנו, זה קיים, לא המצאנו, זה קיים בשוויץ. כל חוק יסוד הוא, שנחקק לידי הכנסת, הוא פנדינג, הוא מחכה עד שהעירייה למשל עד ומיושב. זה הראשון. השני זה פסילת חוקים. כמו שאתם מכירים את הכנסת שלנו, אם הייתה מפלגה אחת גדולה שהייתה הולכת לפי האידיאולוגיה שלה ומחוקקת חוקים, הייתם אומרים, טוב, הרוב קבע לבחר משהו, אבל פה גונבים סוסים ביחד, שם ארבע, חמש מפלגות קטנות, אף אחד מהם אין להם רוב, אז עושים קצת חוקים לטובת הקבוצה הזאת, עם אינטרסים האלה, אינטרסים האלה, והרבה מאוד פעמים, אם היו עושים עליהם משאלה, הם לא היו רואים, העם לא היה נותן לזה לעבור. אז על זה אנחנו מציעים שתהיה אופציה של פסילת חוקים. אני לא אעלה לכם, כל הפרטים, כי הצעת החוק נכנסת לפירוט ממשי ומאוד נקודתי בכל הנושאים האלה, אני אעבור על זה בהמשך בצורה קצת יותר מהירה. הנושא השלישי הוא יוזמה ציבורית, הוא בעצם שלב אחד יותר קדימה, הוא אומר גם הציבור אם הוא רוצה לחוקק איזה חוק כי הממשלה לא רוצה לחוקק אותו, נניח היא מפחדת מהדתיים, היא לא רוצה לחוקק איזה חוק כזה שיפוצץ את הקואליציה מיד, אז הציבור יוכל להציע הצעת חוק. והצוות שעבד על הכנת הטיוטה הזאת, היו כאלה שאמרו לו, זה מתקדם, זה מתקדמים, אנחנו לא צריכים עדיין לנסות ללכת לשם, כי זה לא יעבור, והעם הזה עוד לא מספיק בשל ומכונך, אז נסתפק לחייב את הכנסת לדון באיזשהו נושא שמגיע מיוזמה ציבורית. לכן כן, בהצבעה יש שתי אופציות. מה שאמרו לי קודם ירדה, לא יודע אם קראתי, אבל יש שתי אופציות לבחור בין הצעה הראשונה והשנייה. והאפשרות הרביעית זה הדחת עובדי ציבור. אלה שבית משפט מדיח אותם, אין לנו בעיה, הוא כבר נשביל במעשיהו. אבל יש כאלה שהבעיה הייתה מיאתית, היא לא... חוקית. חוקית, מותר להם, מותר להם, מותר להם, הציבור, אנחנו חושבים של הציבור, מותר להגיד לא. זה ארבעת המישורים. אני מוכרח להגיד ש... זה הצעה, בשביל שההצעה הזאת תעבור בכנסת כחוק, זה דרך אגב מוגדר כחוק יסוד. אנחנו מניחים שנצטרך לדון עליה עם כל מיני גורמים לשנות בה ולהתפשר על כמה מהדברים, אז זה לפחות מה שאנחנו רוצים להציג כהתחלה. אני יכול כמה מילים? השיטה של ההדחה מקובלת בארצות הברית, ששם כל אזור בוחר את הנציג האזורי שלו, וזכותם אם הוא לא משרת אותם כמו שהם חשוב, לבקש שבחירות חוזרות לנציג האזורי, להעיף מישהו מהסנאט ולדרוש אחר במקומו, שהוא נבחר בבחירות חוזרות. כאן יש, אני רוצה להיכנס לעומק יותר על כל אחד מהמרכיבים, לגבי חוקי יסוד. אנחנו רוצים שידרש רוב של 66% היא קופץ ישר למטה מהמצביעים בשביל לאשר חוק יסוד והשתתפות של 25% כזה מגבלה של רצינות שהחוק הזה
יוכל לעבור, שלא איזה רוב מקרי וקטן יוכל להעביר אותו. לביטול חוק שנחקק על ידי הכנסת, אנחנו רוצים לתת 6 חודשים זמן להגיש עצומה שצריכים לחתום עליה בגלל 1% מהבוחרים, ותוך 6 חודשים נוספים, להגשת העצומה, צריכים לקיים משאל עם. ברוב פשוט ובלי צורך באיזשהו פרעות. היוזמה הציבורית, היוזמה הציבורית היא הרבה יותר מורכבת. בעצם הלכנו פה פחות או יותר לפי, אני מדבר, יש כאן שתי אופציות, אני מדבר על זאת שבאמת מביאה הצעה של הציבור לחקיקה. כי ההצעה השנייה היא פשוטה יותר, פשוט דורשים מהכנסת לקיים דיון. אבל ההצעה שדורשת לקיים חקיקה, אנחנו ניסינו להתאים אותה לתהליכי החקיקה המקובלים במדינה, שיש בין די הרבה התייעצויות עם ועדות של הכנסת, ושילבנו בגן תמיכה של חברי כנסת כתנאי, שזה יהיה לא משהו מתנגח בכנסת, אלא שזה יבוא גם בתמיכה של חברי כנסת. כי אנחנו חושבים שכל הרעיון הזה של חוק משאל עם הוא לא צריך להיות משהו שנלחם בכנסת, להפך, הוא בסופו של דבר צריך להחזיר את האמון שהלך קצת לאיבוד לציבור הזה, בשיטה הקיימת שגיא דיבר על זה כל הזמן. והשארנו עוד אפילו עוד אופציה למקרה ברקזיט כזה, שאמרנו בכל זאת הציבור יכול להיות שאיזשהו דמגוג יצליח לסחור אותו לאיזו החלטה מאוד מאוד לא טובה, ניתן לכנסת אפשרות ברוב מיוחס, לא ברוב חשוב, של 70 חברי כנסת, לפסול את זה. זה צדק שבאים להקל ולהקל קצת את הכוח שאנחנו נותנים לציבור ולשמור איזשהו איזון עם הכנסת. יש סעיף 5, אני גיליתי במהלך המחקרים על חוקי משאלי ים, שהאיחוד האירופי הוציא הנחיות איך צריכים לקיים משאלי ים. אנחנו רוצים פחות או יותר ללכת לפי הקווים המנחים של האיחוד האירופי בעניין הזה. הוא מתמודד עם כל הכשלים שהולך להקטין ולמנוע עד כמה שאפשר, כשלים שקיימים במשאלי ים, שיכולים להיות קיימים במשאלי ים. זה הדחת עובדי ציבור, אין לי מה להוסיף פה. כמה עקרונות כלליים שמכונים זכאים להשתתף במשאלי עם, אנחנו חשבנו שזה כל אזרח שרשאי זכאי להצביע. היו כאלה שחשבו שנצביעים גם לבית הפלסטינאים להצביע, כי הם שלא ברצונם תושבי הארץ הזאת. כנראה שזה לא יעבור בשלב הראשוני הזה, כי הם למעשה כבושים, הם לא לגמרי אזרחים של המדינה הזאת. אנחנו צריכים להקים, בשביל שתהליך כזה יעבור, צריכים להקים רשות דומה לרשות שעוסקת בנושא הבחירות, שמפקחת על זה. צריכה להיות רשות כמה שאפשר אובייקטיבית, לא מפלגתית, בניגוד למה שקיים היום, ועדת בחירות, זה תלוי על בסיס מפלגתי. ואנחנו רוצים שזה יהיה באמצעות טכנולוגיה מתקדמת, שתקל מאוד על התהליך של העצומה שבה צריכים לאסוף חתימות, זה תהליך לא פשוט, לאסוף 1% מבעלי זכות הבחירה שבשלב הראשון שהם תומכים באיזושהי הצעת חוק, רק שבאמת בהצבעות, כמובן שטכנולוגיה היא נגד, היא מה שמאפשר לעשות את הדבר הזה בצורה הרבה יותר קלה, הרבה יותר פשוטה, הרבה יותר זולה. טוב, אני חושב שלא כדאי לפרט מעבר לדבר הזה, יש איזשהם שאלות. זה התהליך הארוך שבו אנחנו מגלגלים את הצעת החוק דרך ועדות הכנסת. אנחנו, בתוך ההצעה הזאת יש אפשרות שהכנסת, ועדת הכנסת, שדנה בהצעה הזאת באיזשהו שלב, אומרת, לא, לי יש לי הצעה אחרת יותר טובה, ויש לה אפשרות להציג הצעה מתחרה על הצעה שעלתה למשאל עם על ידי הציבור. זאת אומרת, אנחנו רוצים עד כמה שאפשר ללכת קרוב יחד עם הכנסת. מישהו רוצה לשמוע על איזשהם שאלות לגבי ה... ניסיתם להציג את החוק משאל עם הזה שאתם רוצים
להעביר אותו דרך הצינורות המקובלים. כל אזרח, דרך עורך דין, יכול... אנחנו כרגע מעלים אותו פה, בקבוצה שלנו, לאישיות. זה פיוטקר. אני רוצה שמי היום מתחילה הצבעה לדבר הזה. לא נכון, אני יכול להגיד משהו על זה? תחכה עוד חודשיים, שלושה, תראה כבר עוד ועוד אנשים דוברים על משליים. אתה יודע למה? כי ברגע שאנחנו נשדר פעם אחת שידור על משליים, ועוד דיון על משליים, ועוד דיון על משליים, ועוד דיון על משליים, אז זה מתחיל להתאפס בראש של כולם. וזה מה שאנחנו עושים פשוט. זה כמו שהתחלנו לדבר על חוקה, אמרו לנו לא חוקה, אבל פתאום יש לנו עוד חוקה. ואז אתה אומר איזה חבר כנסת יעשה איזה סקיל. אוקיי, יש כמה בעיות. איך פותרים את הבעיה של המון אנשים שאין להם מחשבים? ויש גם אנשים שלא יודעים איך להקליט. לא, ההצעה מתייחסת לזה, היה כתוב שם. ההצעה מתייחסת לזה, במקביל למערכת המחשבת, יהיו גם הצבעות של מילות, קונבנציונליות, וקלפי. עכשיו, יש דבר נוסף, יש אנשים שמבחינת קוצר הזמן שלהם ומהירות הקלדה שלהם, הם לא יצפיקו. אני היום ישבתי בערך שעתיים עם המחשב, כפי שבאתי, והצפקתי לקרוא חלק קטן מהחומר להתחיל לנסות לחפש. תראי, אנחנו לא נכנסנו לרמה הזאת, אני לא יודע מה לקרוא, יש זמן לא מוגבל בשביל להכניס את מה שאתה להצביע, מה שאתה רוצה. אין איזשהו מגבל של דבר, כן. יש אנשים שזאת העבודה שלהם, 24, כולל פרקטיים. אני לא מתעסקים בזה. לא זאת השאלה שלך. הוא כל היום מדבר. לא, מה השאלה? מה השאלה? צריך להגיש את הזמן, כן. דמוקרטיה צריך להגיש זמן. מה יוכל ללמוד? עכשיו ביום. תראו, זו שאלה שאני מתייחסת להתנגדויות משאליה. אני... התנגדות באמת הכי רצינית ועיקרית משאליה זה הטענה שהעם הוא בעצם טיפש, לא בשל, לא מסוגל להבין דברים. ואני אגיד לכם מה התשובה שאני נותן לטענה הזאת. קודם כל הוא לא חייב להבין את הכל. הוא יכול להתייעץ עם החברים שלו, עם המשפחה שלו, עם פוליטיקאים שהוא סומך על חוות דעתם. הוא לא חייב להבין את הכל לבד. גם חברי כנסת שמצביעים, הם לא מבינים את החוק, מישהו מהם קרא את ספר התקציב שהם מאשרים, אף אחד מהם לא יכול לקרוא אותו בכלל. אז אני אומר, ההתמודדות עם העניין הזה הוא שגם חברי כנסת, בסופו של דבר, שבאמת מבין, מבין את ההצעות, זה אנשי מקצוע, זה בכלל לא פוליטיקאים. אבל אם בוועדה הזאת יושבים שניים, שלושה פוליטיקאים, אבל כל היתר מצביעים לפי משמעת הסיידית, משמעת הקואליציונית, כל זה. כן, בבקשה. איך אנחנו יכולים במשאלי עם, להתמודד מול המערכת המשפטית, אבל אתה רואה מה קורה, הנה אומרים לך שלוש כתבות באינטרנט ושלושה אתרים שונים על שלטון הפקידים. העם רוצה כך, והפקידים מחליטים משהו ואין מה לעשות. כרגע. איך אנחנו מתמודדים עם זה שמה שנקרא בית המשפט יושב מעל הכנסת גם במשפט הגבוה שלו? בית המשפט הוא בהחלט, לפי תפיסתנו, זה מופיע פה, זה מופיע בהקשר לשמירת זכויות של מיעוטים וזכויות אדם, כי אפשר לקרוא, אבל מבחינה הזאת זה לא שונה מחקיקה רגילה. גם חקיקה רגילה, שהקואליציה היום עושה כל מיני חוקים שאולי הם פוגעים במיעוטים, ובשביל זה יש בית דין גבוה לצדק. ואנחנו לא רוצים לשים את המשאל עם מעל הבג"ץ. לא, איך אתה לא יוצא עריצות רוב? זה החשש שיש לך לעשות. כולם מחליטים להרוג את מישהו, אבל מה הוא השם? ואחר החליטו שאלה עם יד שמאל עושים להם קצת יותר מס הכנסה, לא? שלהסביות היא לא חוקית וצריך להוציא את הלסביות להורג. אתה קבע את החוק יסוד, אתה לא תסביר לו. מה עושים? בג"ץ הוא כפוף לחוקי יסוד, זה נכון, אבל יש... אבל יש תמיד יכולים לבטל חוק. אבל יש סתירה בחוקי יסוד. יש ספוילר. אם אתה משנה את חוק כבוד האדם וזכויותיו וכולי וכולי, אני לא מכיר את כל החוקים האלה, ומחוקק חוקים אחרים,
בג"ץ יצטרך לשפוט לפייה, אבל נראה שאתה עד לחוק אחר. כן, יש, יש בסיס שלפי זה עובדים. כן, רק דבר אחרון, לגבי טענות ש... או חששות שזה עלול להתפרע מבחינת תקציבי, יעבירו חוקים שיהיה להם דרישות תקציביות ומסדירות, נכנסנו כאן איזה נתונים, מספרים, כמה אנחנו חושבים שסביר לבצע תוך שנה, סכומים סבירים. זהו, אנחנו, הנה, כאן בדיוק כתבנו לבג"ץ, יכול לפסול חוקים שאינם חוקתיים, ואפשר, הכנסת יכולה לבטל חוק אחרי 5 שנים, כניסתו לתוקף, אם יתחשוב שהוא לא חוק רגיל. עוד שאלות? הנגישות היום את נכנסת תוך כדי נהיגה, את שומעת את זה כבר תוך כדי נהיגה, לא צריכה לקרוא כלום. ואז את שומעת את כל הצעת החוק, מסיימת את הנהיגה שלך במצגן. אני מתכוונת עם לא נוהגים. מה? אני מתכוונת עם פתוח לא נוהג. כשאת שותת עיניים. קיצור, חשבו על זה ויש פתרונות ויש אפשרות. מה קורה? אני אגיד לכם מה צריך. תראו, אני יכול להגיד משהו. אני רוצה להגיד משהו. יש את החזון הבסיסי, חזון המייסדים, כל דברים שהם ממש חורגים, אז יש לנו יכולת לשים על זה וטו ולהגיד סליחה, זה לא בבית ספרנו. אין בעיה גם עם זה. כמה דברים שאני רוצה להגיד. אחד, השבוע עברנו על איך בעצם בונים רשימה במפלגה. כל עת יש תנאים לאיך בונים רשימה. לא כל אחד יפה.